הדרך החצובה שיש בה מדרגות, בדיוק כמו המדרגות שאתם מכירים מעמק האלה, מהדרך הרומית בעמק האלה, או במעלה בית חורון, או במעלה דרגות שהלכנו בו בשנה השלישית, אנחנו כבר יודעים שקרוב לוודאי לא נעו עם כרכרות או עם עגלות, כי שום גלגל לא יצליח לעמוד בתפיקות של המדרגות. אלא אם כן זאת תשתית לפלטות, שאז אולי, או אפילו פסים שאפשר היה להעביר עליהם את הגלגלים. אז כנראה שעברו רגלית ועם בהמות מסע ובהמות רכיבה. הזווית מכאן מאפשרת לנו לראות את אגן העיקבות של נחל גוב. טוב הדיבה על נחל גוב, השם מגיע מג'וף, מערבית, יבש. ואם אנחנו מביטים כאן על הערוץ ממש מתחתנו, זה תחילתו של קרקס הנחלים, שאחריו בא החלק המאוד אהוב על המטיילים, עם מכתשות סלע, סולמות, חבלים, ואפשר בטיול... זה גוב? זה גוב. מה זה אחריו? אחריו אתה רואה כבר את העמק של נחל צין שהשקפנו אליו קודם. נחל גוב משפח עם נחל צין. עוד אפשר לראות את הקצה העליון של מעלה הקרבים הבריטי, רואים שם קטע כביש? כן, קטע כביש. זה הקטע, שם אחרי הסיבוב הזה אירע הרצח ב-9 במרץ 1954, כאשר 11 נזכרתי שם, לשם הגיע האוטובוס לאחר חגיגות 5 שנים למבצע עובדה, שחרור אום רשרש, אילת, ושם חיכו הפדיונים או הבדואים שהשתתפו ברצח הזה. אז אנחנו מכאן יכולים לראות שכדי שתהיה זרימה או איסוף מים בגיבים של נחל גוב, יש צורך שירד גשם ישיר על הנקודה הזאת ועל המורדות, כי הוא לא מביא מים ממרחקים. הדבר הבא שאפשר לראות מכאן מחייב אותנו להסתובב,